הולכת לשתות כוס קפה. ואם את הולכת? אנחנו לא צעירות. זה קשה, כל העלייה הזאת, לעלות, לרדת, לחכות למעליות, אין לי עצבים. כמה זמן פה? עוד מעט 3 חודשים. אבל הבת שלך הגיעה רק עכשיו. לא, היא הייתה איתי בהתחלה, חזרה לקריית שמונה, היא נבהלה להיות שם עם הילד. אז היא חזרה לפה. פעילויות כזה אחרי הצהריים או משהו? זה לא לגלה שלו. הרוב לגדולים. זה לא רק קריית שמונה נגיד, זה גם סדרות וגם קריית שמונה, אנחנו באותו מלון. סיפרה לנו מישהי מאורחידיה, את יודעת מה עשו להם? שמו חדר לסדרות, חדר לקריית שמונה. אני לא מקובל על העניין הזה, זה להפריד. אנחנו חיים פה כבר 3 חודשים, אנחנו משפחה. אבל זה לא מקובל עליי שבאים אנשים אחרי שעה ואומרים להם היו בקורת. חבל, לא אמרנו להם לשים לנו פה מספרים. יש לי בן תדאג לנו למספרים מהקופה החולים. פה באתי להביא לאמא אוכל, כי אמא לא כל כך אוהבת לרדת, אז אני מביאה לה. אני חושבת שהיא אוהבת ספגטי. המלחמה הזאת נורא קשה לי, אני געגעת לבית. מצד שני אני גם שמחה כי קיבלתי כלב חדש לכבוד השנה. חמוד נורא. נו. אני יכולה לשבת. אני רק אצלית לך. אח שלי הקטן. אין חברים שהוא מטייל. המלחמה הזאת יותר גרוע עם פוטין, היטלר, יסר ערפאת, סדאם חוסיין, כולם. כמו שאת רואה, הם די מאבדים את עצמם. אין להם מסגרות באמת. יש להם שעה-שעתיים ביום בית ספר וגם זה הרוב לא הולכים. ההורים שלהם גם כבר קצת משחררים מהסיבות שלהם, גם כי הם לא בבית. זה נפשות צעירות, רגישות, שעוברות דברים מאוד קיצוניים. ואנחנו רוצים להיות עם נוכחות עליהם, כי יש תחושה שאין.